בניית בית המקדש והגורמים שעיכבו את תהליך הבנייה. זהו דגם של בית המקדש השני, כפי ששוחזר בתום בנייתו. שחזור הפולחן ובניין הבית. עם חזרתם ליהודה, שבי ציון הקימו מזבח. החלו לחדש את עבודת הקורבנות. קודם בונים מזבח לפני שמתחילים לבנות את בית המקדש. מקום המזבח היה במקום בו עמד בית המקדש הראשון. בניית בית המקדש התארכה והושלמה רק כעבור כ-20 שנה, בשנת 515 לפני הספירה. מה היו הגורמים שעיכבו את תהליך הבנייה של בית המקדש? צרי יהודה ובנימין, חידה שננסה לפתור. קשיים כלכליים. אמונה כי בית המקדש צריך לקום 70 שנה לאחר הגלות. קשיים מנהליים שהרימו פקידי השלטון הפרסי. וכמובן, אי אפשר בלי פוליטיקה, מאבק בין בית דוד לבית הכהן הגדול. הגורם הראשון לעיכוב, צרי יהודה ובנימין. כשהחלו שבי ציון לבנות את בית המקדש, פנו אליהם אנשים המכונים צרי יהודה ובנימין. הם ביקשו להשתתף בבנייה, בנימוק שהם עובדים את אלוהי ישראל. שבי ציון סירבו לבקשתם. התוצאה? הפרעה בתהליך הבנייה, גנבת חומרי בנייה, שליחת מכתבי שטנה לשלטון הפרסי. מי הם בעצם צרי יהודה ובנימין? אולי יהודים שלא הוגלו לבבל ולא עברו את המהפכה הרוחנית כמו הגולים בבבל. או השומרונים, צאצאי עמים הנוכריים שממלכת אשור הגלתה לארץ ישראל במאה השמינית לפני הספירה במקום גולי אשור. וככה אנחנו פוגשים את זה במקרא. וישמעו צרי יהודה ובנימין כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. ויגשו אל זרובבל ואל ראשי האבות ויאמרו להם, נבנה עמכם כי ככם נדרוש לאלוהיכם, ולא אנחנו זובחים מימי אסרחדון מלך אשור המעלה אותנו פה. הם רוצים לקחת חלק בבניית הבית. ויאמר להם זרובבל וישוע ושאר ראשי האבות לישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כי אנחנו יחד נבנה לאדוני אלוהי ישראל כאשר ציוונו המלך כורש מלך פרס. הם אומרים, לא, אנחנו באנו לבנות כי אנחנו קיבלנו את הצהרת כורש ולא אתם. ויהי עם הארץ מרפים את ידי עם יהודה. הנה יש לנו שני עמים, עם הארץ ועם יהודה. עם הארץ מרפים את הידיים של עם יהודה. היהודים שגרים בארץ מפריעים ליהודים שבאים מבבל לבנות את בית המקדש, ומבלהים אותם לבנות וסוחרים עליהם יועצים. זה ההסבר שנותן לנו פרק ד' בספר עזרא. והנה גורם נוסף, קשיים כלכליים. מיסים לשלטון הפרסי. המיסים לשלטון דרשו להפנות מקורות פרנסה, כספים וחומרי בניין, ועיכבו את בניית בית המקדש. אבל לא די בכך. בעיה כלכלית נוספת. אזור יהודה הוא אזור הררי ושומם, בניגוד לנהרות בבל. ואם לא מספיק בכך, גם נופלות על האזור כולו שנות בצורת, אשר יקשו על שבי ציון לאבד את אדמותיהם. האם שנות הבצורת האלה הם עניין מקרי, או שהבצורת היא כתוצאה של עונש אלוהי? הנביאים חגי וזכריה טענו כי מאחר ששבי ציון התפנו לשיקום אישי שלהם ולא לשיקום הלאומי של בניית בית המקדש, הם נענשו בשנות בצורת. וכך כתוב בספר חגי. העת לכם, אומר הנביא חגי, לשבת בבתיכם ספונים והבית הזה חרב,
אתם משקיעים בבית שלכם ואת בית אלוהים אתם לא בונים, אלוהים נותן לכם עונש. מהו העונש? זרעתם הרבה והווה מעט, החול ואין לשובעה, שתו ואין לשוחרה, לבוש ואין לחום לו, והמשתכר משתכר, אל צרור נקוב. אומר חגי, מכיוון שאתם משקיעים בבית שלכם ולא בבית האלוהים, אתם סובלים מבעיות כלכליות. אם תשקיעו בבית האלוהים, לא יהיו לכם שום בעיות כלכליות. נעבור לגורם הבא. אמונה, כי בית המקדש צריך לקום 70 שנה לאחר הגלות. מאיפה מגיעה האמונה הזאת? מכיוון שנבואת החורבן התממשו, האמינו גולי בבל שגם נבואות הגאולה צריכות להתממש מילה במילה. איפה היא הנבואה הזאת? בספר ירמיהו. בואו נקרא את נבואת ירמיהו. והייתה כל הארץ הזאת לחורבה ולשמה. כל הארץ הזאת היא ארץ יהודה, הפכה לחרבה והיא הפכה לשממה. ועבדו הגויים האלה את מלך בבל 70 שנה. והיה כמלות 70 שנה, הפקוד על מלך בבל ועל הגוי ההוא נאום אדוני את עוונם. מה בעצם אומר ירמיהו? אם שנת הגלות היא 586 לפני הספירה, שנת הגאולה צריכה להיות, יפה מאוד חישבתם, 516 לפני הספירה, היא מועד חנוכת הבית על פי הנביא, ולכן נתעכב את הבנייה ב-20 שנה. ניגש לגורם נוסף, קשיים מנהליים. הפקידים הפרסיים המקומיים חששו למעמדם מול שבי ציון שבאו עם הצהרת כורש. בנוסף לכך, לאימפריה הפרסית היה קושי כלכלי, ואי אפשר, קושי כלכלי זה באימפריה הפרסית לא אפשר סיוע בבניית הבית. כמו כן, חשש פרסי מעצמאות יתר של היהודים, לאחר שהם ישלימו את בית המקדש. את החשש הזה אנחנו שוב מוצאים בספר עזרא, כתוב כתרגום מארמית, ובו רחום המפקד ושמשי הסופר כותבים מכתב לארתחשסתא המלך, ובו הם אומרים לו, ידוע יהיה למלך שהיהודים אשר עלו ממך אלינו באו לירושלים, את העיר הרעה והמורדת הם בונים, ואת החומות השלימו. אתה ידוע למלך שאם העיר ההיא תיבנה והחומות יושלמו, מיסים כמו מנדה, בלו והלך לא יינתנו לכיסא המלך. מה הם אומרים לו? הם אומרים לו, ברגע שהם יגמרו לבנות את בית האלוהים שלהם ואת העיר שלהם, הם ימרדו בך, יפסיקו לשלם מיסים, ואם אתה תלמד היסטוריה, הם אומרים למלך, תראו איפה זה כתוב, הודענו למלך אשר יבקר בספרי הזיכרונות של אבותיך, ותמצא בספר הזיכרונות, ותדע כי העיר ההיא מורדת ומזקת למלכים ולמדינות, ומרידות עושים בתוכם מימי עולם. הפקידים אומרים למלך, לך תלמד היסטוריה, ותראה שהעיר הזאת, כשהיא בנויה, היא עיר מולדת במלכות. וזאת סיבה מצוינת לעכב את הבנייה, ואפילו לעצור אותה. גורם נוסף, מאבק בין בני מלך לבני כהנים. פה אנחנו מגיעים לפוליטיקה בקרב היהודים. זרובבל בן שאלתיאל הוא מנהיג מדיני נצר לממלכת דוד. הוא ציפה לחידוש ממלכת דוד וקיווה להנהיג את העם בעתיד. מולו, יהושע בן יהוצדק, הכהן הגדול, המנהיג הדתי הרוחני. הוא נחשב ראש העם וייצג את העם כלפי על שלטון בתקופת הגלות. בין המנהיגות המדינית לבין המנהיגות הדתית שררה מתיחות. כל מנהיגות רצתה להוביל את העם. הפקידים הפרסיים מעדיפים את ההנהגה הדתית. זאת מחשש לנטיות היהודים לעצמאות מדינית. ולכן מקומו ומעמדו של הכהן הגדול יעלה,
ולעומת זאת, משפחת המלוכה מבית דוד נעלמת. עד היום אנחנו לא יודעים מי הם. בסופו של דבר, קם בית המקדש בשנת 515 לפני הספירה. פרשה זו פותחת שני נושאים חדשים. משמעות דחיית שרי יהודה ובנימין על ידי שבי ציון, ומרכזיותו של בית המקדש בחיי העם היהודי במשך 600 שנים ויותר. ועל כך בהמשך. תודה רבה.